השחר עוד לא עלה, נוכל עוד לסיים את השיר שלך. לא נכון! חמום המוח הזה עם הגבה מתחת לאף שרף את המוזיקה שלי. אור הבוקר יעלה בקרוב, ואני אאלץ לחזור לאפלת החדר שלי. לא, רות, לא. המחבט הזה הוא סתם חתיכת עץ. השיר הוא החלום שלך, וחלומות לא נשרפים. השיר בטח עדיין בלב שלך. אבל אני לא מסוגלת לבדי. רות, רק את יכולה להיות אחראית לגורל שלך, ואנחנו כאן לעזור. את באמת חושבת שעליי לשיר אותו? התמודדי עם הפחדים, ותני לעצמך לזהור. רק לשיר רציתי עוד מגיל צעיר, ולנגן על הבמות ברחבי העיר. כל הדין חסר לי ואין לי גינונים, אבל חלמתי חלומות על הכוכבים. שימו לב, תנו כבוד, שימו לב למנגינות, צליל ניגון מגנב, שימו לב. קלית. כמה שרציתי עלו בי חששות, לחשושים רכילויות אימת הביקורות. אז את פי סתמתי, הסתרתי את הכל, אבל חלמת. לילות רבים שרתי אז בקול. שימו לב חברים והקשיבו לשירים, את כל זה היא כתבה. אז שימו לב, בסוד הכל שמרתי, כתבתי על מחבט והמתנתי רק להזדמנות. בסוף עזרתי עומד, עמדתי מול כולם, אך בי דמיין שבא מרוב בושה עמות. עמות? עמות? מתה! את הפונדק רודפת מלאת כאב, עוד שנה ועוד שנה רפאי פה את הלב. לכל זה יהיה סוף כשיגמר השיר, כמו שחלום. אז הצטרפו שישמעו בעיר. שימו לב כל אחד והרימו כוס ביד, בלי בושה, עד לא תקרא. שימו לב, בדיוק. שימו לב, לשירי זמן לרקוד, לא בראש מדינה מופלאה. שימו לב, רגע, מה קרה? קדימה, כולנו צריכים לשיר. אני לא שרתי כבר זמן מה, ומה אם אני חלוד? אתה לא חלוד, אתה הקפטן, ואני סוזן. קפטן, בבקשה, כמעט חצות, ואנחנו חייבים לשחרר את רות. שימי לב, גברת רות, את אישה ממש סיוט, אבל שרה נפלא. שימו לב, שימו לב, חברים, תהנו מהשירים, זה הכל בשיר בכל. שימו לב, שימו לב, שימו לב. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.